היית שגריר ברוסיה וגם באוקראינה, ואתמול בעצם מדהימה אותנו אוקראינה ומודיעה בעצם שהעיתונאי ארקדי בבצ'נקו חי וקיים אחרי שפורסם שהתנגשו בו. אתה יכול לנווט במקרה הזה כדי להבין מי נגד מי ואיך זה משרת בעצם את אוקראינה? אני לא בטוח שזה משרת את אוקראינה, משום שהמבצע הזה היה מבצע של שירותי ביטחון אוקראינים. לי הוא נראה קלמזי, אבל בוצע ואוקראינה מזדהה ומתייצבת מאחוריו, אז הנה עכשיו זה רשמי. אז ככה, אכן לרוסיה יש היסטוריה של חיסולים, חלקם גם של אנשי תקשורת. יש איזה 5-6 כאלה שחוסלו בשנים האחרונות, ולכן זה לא לגמרי מצוץ מהאצבע שרוסים יודעים לעשות כאלה דברים. זה שיטה של פתרון בעיות, נאמר, פוליטיות על ידי רוסיה. זה פעם אחת. כלומר, יכול להיות... בין רוסיה לאוקראינה... כן, בבקשה, תמשיך. בין רוסיה לאוקראינה יש מלחמה, אפילו לא עימות. מלחמה ממש בפועל. רוסיה או שליחיה, פרוקסיס, שולטים בשטחים אוקראינים. אוקראינה מנסה איכשהו לבלום את הלחץ הרוסי, אולי אפילו להדוף את הרוסים. אוקראינה כן. פועלת לשילובה במערכת המערבית, האירופאית וגם נאטו, ונעזרת גם בגורמים האלה, כך שיש בעצם עימות לא פשוט. לכן כל דבר שיכול להזיק אחד לשני הם יעשו, גם אוקראינים לרוסים ולהפך. אז על רקע זה יש את המבצע, שככה הציג את זה אוקראינים, אינני יודע, שזה היה מבצע סיכולי לפגיעה או ללכידה של מתנקש פוטנציאלי, לא מוצאים בכלל אפשרות שהם צודקים, רק לא יודע אם המבצע הזה היה, זו הייתה הדרך לעשות אותו, אבל הם עשו אותו. רוסים כמובן מכחישים, שמים את האוקראינים ללאג, ואומרים זה בדיוק הדגם של מה שנקרא עלילה, כפי שהייתה בהרעלת הסוכן הכפול בבריטניה, שגם את זה מכחישים. אז אומרים שכל זה, הנה הוכחה שזה הכל לא ריאלי. אוקראינים טוענים את מה שטוענים, נדע בקרוב איפה הייתה האמת. כן, זאת אומרת, בשורה התחתונה אתה אומר, יכול להיות שבכלל מהמבצע הזה רק מוסקבה תצא כשידעה על העליונה. לא עליונה, אבל בוודאי בנזק מזערי ככל הנראה. נזק מזערי, אוקיי. צבי מגן לשעבר שגריר ישראל ברוסיה ובאוקראינה, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה רבה, יום טוב.